שלום, אני רוצה להראות לכם היום מטען מאוד מאוד איכותי למצברים של 12 וולט. עכשיו, יש לנו פה, שאנחנו מדליקים אותו, אז יש לנו לחצן שמראה לנו פה את המתח, ויש לנו אופציה לעבור את זה במצב שהוא נמצא מצב של רכב, זאת אומרת, המטען הזה מתאין לנו אותו עד 3.3 אמפר שעה. נורת חיווי נוספת, זה מראה לנו שהמצבר מתמלא, ברגע שהוא יתמלא עד הסוף, הנורה תדלק לחלק הזה. המצבר בנוי בצורה כזאת שיש לנו פלוס שזה אדום, ומינוס שזה שחור. שאני לוקח ואני מנתק אותו בצורה כזאת, פה, בחלק בשתי הכתבים כרגע לא יצא לי מתח, רק שאני אחבר אותו תחת עומס. בצורה כזאת, אם חיברתי אותו, רק אז אני צריך להפעיל פה את הכפתור הזה שנקרא MD, לחיצה פה מעבירה אותי למצב של אופנוע, זאת אומרת כרגע המתן מתאין ב-0.8 אמפר, לחיצה נוספת הוא יתאין ב-3.3 אמפר, זה מיועד למצברים גדולים, כמו של מכוניות. עכשיו אם אני ממשיך ללחוץ פה במצב שאני מעביר את זה למצב הזה, והמצבר לא מספיק תקין כתוצאה ממתח נמוך מאוד, או שפרקנו אותו יותר מדי עד הסוף, בכתבים פה מצטברת גופרית. אז המתן עצמו לא יתאין. אפשר להעביר אותו למצב פה, מה שאנחנו רואים מפתח, ובמשך כמה שעות, יכול להיות 8 שעות פלוס מינוס או יממה, הוא מתאין את זה בצורה של פולסים, והוא גורם לזה שהגופרית באנודה ובקתודה, זאת אומרת, תשתחרר, וההתנגדות הפנימית של המצבר, במקום שתהיה גדולה, תהיה יותר קטנה. בצורה כזאת אני יכול לקחת מצבר שבמתן רגיל אי אפשר להטעין אותו, ואפשר לתקן אותו ולהחזיר אותו ולהחיות אותו. מתן כזה הוא מתן פשוט, הוא עולה 198 שקל, כולל מע"מ, מאוד מאוד מומלץ. בדרך כלל לוקחים אותו למצב של מי שיש לו אופנוע ונוסע לחול ולאיזה שבוע, שבועיים, אז, ולא נוסע עליו יום יום. ניתן להטעין אותו ולהחיות אותו כדי שהמתח של המצבר לא ירד. הוא יורד מהסיבה שלאופנוע מחובר איתורן או כל מיני דברים כאלה, או מחשב. גם במכוניות שנוסעים לחול ותקופה של שבועיים, שבוע, לא נוסעים, אז המתח של המצבר יורד בגלל שיש מחשב או מערכת הזקה, שזה מה שצורך ופורק את המצבר. אם לא מצליחים להטעין, מטעינים את זה חיצונית במשך כמה שעות ומחיים את המצבר, ואפשר להדליק את האוטו ולנסוע בו. מאוד מומלץ.